חבריי גיבורי החיל, גמרנו עומר בליבנו שלא לעבוד את הרומאים, ולא כל אדונים אחרים זולת אלוהים, כי הוא לבדו אדון האמת והצדק על בני האדם. מילים אלו שם יוסף בן מתתיהו בנאומו של אלעזר בן יאיר, מפקד המורדים במצדה. בוא בוא בוא, אשר רוח בוא! בוא בוא בוא, אשר רוח בוא! את מצדה בונה הורדוס כחלק מרצף מצודות ההגנה שלו במדבר יהודה. ארמונות, מחסנים לאגירת מזון, מרחצאות, ממש החיים הטובים. 70 שנה אחרי שהורדוס מת, הסיכריים משתלטים על מצדה, ובעצם אליהם מצטרפים גם קנאים מהגליל ומירושלים. סיפורם של המורדים וסופם הידוע הפכו למיתוס לאומי. החפירות שהתנהלו במצדה משנת 1963 היו מהמפעלים הארכיאולוגיים הגדולים והמורכבים שנעשו בארץ. בין החופרים במשלחת של יגאל ידין היה גם האלוף אמיר דרורי, זכרונו לברכה, מייסד רשות העתיקות ומנהלה הראשון לפני 30 שנה. המיתוס של מצדה הולך ומתעצם, כאשר כאן, בחדר הזה, נמצאו 12 חרסי גורלות. ועל אחד מהם כתוב השם בן יאיר, כשמו של מפקד מצדה. ממצאים רבים חיכו כאן במצדה לחופרים. מבנים אדריכליים, כלי בישול, כלי מלחמה, וכמות גדולה וייחודית של ממצאים אורגניים שנשתמרו הודות למזג האוויר המדברי היבש. סלים ומקלעות קש, שרידי בגדים וטלית, סנדל רומי מאור, צמא קלוע ושאריות מזון, גרגירי חיטה וסעורה, גרעיני תמרים וחרצני זיתים. ממצאים אורגניים כאלו נמסרים למעבדה האורגנית של רשות העתיקות. כאן הם מקבלים טיפול מסור. משלב הניקוי שנעשה בעדינות מרבית תחת המיקרוסקופ, דרך תיעוד דיגיטלי של הממצאים ועד עבודת השימור. עם סיום תהליך השימור, הממצאים מאוחסנים באריזה מתאימה ומוכנים למחקר, וחלקם אף לתצוגה לציבור הרחב. כמה סמלי זה שבבית הכנסת, במזרחה של מצדה, בבור הגניזה כאן, נמצא קטע מגילה מספר יחזקאל, פרק למד זין, חזון העצמות היבשות. לכן הנבא ואמרת עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, הנה אני פותח את קברותיכם. והעליתי אתכם מקברותיכם עמי, והבאתי אתכם אל אדמת ישראל.